היא האוגרת הראשונה שהייתה לנו פה. היא הכי חמודה בעולם. בואו נקרב אותה כדי שתוכלו לראות אותה מקרוב. אוקיי. הנה היא. איתה גם הצטלמתי בתמונת פרופיל, אז כבר בטח פגשתם אותה. היא רגועה, והיא כבר, אתם יודעים, לא נושכת. היא נורא ספורטיבית, היא אוהבת לרוץ, לעשות כל מיני דברים. היא כבר מעל שנה. ועכשיו נעבור לשתי גורים נוספים. אפק, תפתח את אל תפתח, תסגור את הכלוב. אוקיי. אלה שתי אוגרים נוספים, שהם נורא קטנים, הם בני חודש. הולידו אותם לפני חודש, אפק רואים אותם? אוקיי. הם נולדו לפני חודש, אז מקווים שאהבתם גם אותם. עכשיו נעבור לעוד חמישייה, שזה בעצם עוד גורים, והאמא והאבא. כן, כבר נעבור. רואים אותם? אוקיי. אז אלה האמא והאבא, זה וזה. ופה יש שתיים גורים, די, ופה יש אחת שהיא גם נולדה לפני חודש, בקיצור כולם נולדו לפני חודש, ובעצם האמא יותר ספורטיבית מהאבא, ולפני שהאמא הולידה זה היה ההפך. כמו שאתם רואים, היא עכשיו מסתובבת בגלגל. כן, ואבא ממשיך לנחור ולהיות עם הילדים שלו, תאמינו לי, הוא צודק. אז נחזור אליכם עם עוד סרטון, מקווים שאהבתם.